שלום, אני שי, כאן ממטווח שי לוי בקרני שומרון. יש לנו אקדח מבית היוצר IWI, שזה כאן, בארץ ישראל. יש לנו אקדח שמאוד מאוד פופולרי בזמן האחרון, וכן אוהבים אותו אנשים, ותראו למה הסיבות. האקדח מגיע קודם כל באריזה, אריזה מאוד נעימה, פלסטיק, אני תמיד אוהב את האריזות האלו. גם כל החומר הזה ששומר על המבנה של האקדח. כיף לא נורמלי, תמיד אפשר להשתמש באריזות האלה לכל מיני כלים, כלים כאלו ואחרים. אתם מקבלי כאן חוברת הסברים, כל מיני מפתחות אלן לסדר, לשנות, להחליף כאן את הנושא של הפלסטיקה. קיבלנו עם האקדח נרתיק, נרתיק פלסטיק, נרתיק די איכותי, הוא נרתיק פנימי, כאשר יש לו גם את הכנפון הסלקה הזה. כנפון ההסלקה הזה למעשה... הוא נמצא פנימה, גורם לחגורה ולמכנס לתפוס יותר נפח, יותר קל להסליק את האקדח. אפשר כמובן פה עם הברגים שקיבלתם, אפשר כמובן להחליף, להוציא, לשנות את זה, לא חייבים את זה. הוא יושב פנימה, ויש כאן תופסן שתופס גם את החגורה לשליפה. כשמכניסים את האקדח, יש איזשהו קליק, זאת אומרת הוא לא נופל ככה סתם, יש כאן איזושהי משיכה. הנרתיק הזה, דרך אגב, אפשר לפתוח את זה מכאן, ואם אתה שמאלי, להעביר אותו לצד השני, והנה, יש לך אותו גם לצד שמאל, את הנרתיק. מקבלים כלי ניקוי? שוב פעם, דבר מאוד נחמד, לא כל האקדחים מקבלים כלי ניקוי, זה חוסך לכם עוד כמה עשרות שקלים, כן נחמד לקבל. מקבלים שתי מחסניות, כל מחסנית 13 כדורים. הכדורים האלו זה כדור המאוד פופולרי פה בארץ, כדור 9-19. כמובן שהוא יודע לאכול גם את הכדורים ההולו פוינט שהם מאוד מומלצים מבחינתי. 13 כדורים, יש לנו כאן במחסנית איזושהי זווית נוספת כאן שלמעשה נכנסת לבית המחסנית ואז אם הוא טיפה נתפס לי בגלל חול, בגלל שהייתי בשטח ודק קצת מלא חול, המחסנית לא תעוף לנו בכזו כלול, אז אני יכול גם לתפוס ולמשוך. נותן אפשרות משיכה למחסנית, זורק אותה החוצה ומתפנה למחסנית הבאה. כל עוד אני לא נמצא בלכלוך יותר מדי, הוא פשוט מעיף את המחסנית, שזה מאוד נוח להחלפת מחסניות, רק זורק אותה, שם מחסנית נוספת. בואו נדבר על האקדח עצמו. מקבלים פה אקדח די קטן, די נעים, די נוח להסלקה ונסיעה, עם ידית אחיזה ארוכה, ש... כאשר סוגרת לכם את כל האצבעות. שוב פעם, האורך, הרוחב, כל זה משתנה בנוחות, משתנה מבין אדם לבין אדם. לי אישית הוא נוח. כאן עשו לו את השקע הזה לאט, טפס המחסנית, שזה נוח. בדרך כלל עושים אותם כאן למעלה, פה עשו אותו למטה. בדרך כלל הטפס מחסנית כאן עוזר לנו בכל השיטה שאני רוצה לאחוז, לשים פה את הגודל. וזה גם נותן לי פה איזו הבנה שלא לרדת יותר מדי, ללחוץ על טפס המחסנית. פסי אדריכה יש לנו גם מקדימה וגם מאחורה, אז אפשר לטפל בזה בשני המקרים. יש לנו כוונות מתכתיות, כוונות מתכתיות זה אחד הדברים החשובים. הולכים בעבודה, הולכים לאן הולכים בטיול, תמיד כוונות פלסטיק מקבלות מכות ואז הן נמעכות, תמונת הכוונות לא תהיה נכונה. כאן זה כוונות מתכתיות. זאת אומרת, כל מכה קטנה לא תשבש אותם. מה שגם הכוונות האלו, כוונות מפרולייט. מפרולייט, אפשר לזהות מטרה, אפשר לזהות את התמונת כוונות בחשיכה. מחזיר לנו אור, ואז אני רואה את זה, נותן איזשהו חומר זרחני כאן, קל מאוד לזהות את הכוונות בזמן חשיכה. הכנה לאופטיקה, פה זה כבר יש כאן מוכן, מקבלים את זה ביחד עם האקדח, לא צריך תוספת תשלום. מקבלים את זה, אתם רוצים לקנות כוונת השלכה, כוונת עם הנקודה האדומה, פשוט מאוד מוציאים את הברגים, שמים את הכוונת ההשלכה, כמובן כדאי ורצוי לעשות במטווח מספר כדורים כדי לאפס את הכוונת ההשלכה, זה נמצא לכם כאן בבילדין. האקדח הזה יודע גם לאכול את המחסניות של יריחו, סך הכל זה הנכד של היריחו שלנו, אז הוא יודע לאכול מחסניות של יריחו, זה אומר שייתן לכם מחסנית של 15 כדורים. כמובן, כדור תשע תשע פופולרי, ואת ההולופוינט שיודע לאכול. הם עובדים גם כן על מחסנית של 17 כדורים, כרגע אין אותו בשוק, מדברים על זה, נראה מה יש בהמשך. אז מה יש לנו שוב פעם באקדח? כלי ניקוי, נרתיק, כוונות מתכתיות וכוונות זוהרות, כוונות מפרולייט. יש לכם פה הכנה לכוון את השלכה, פסי הדריכה בשני, בשני הכיוונים, גם מקדימה וגם מאחורה. ידית אחיזה ארוכה, טפס מחסנית מאוד נוחה וראינו איך למעשה המחסנית עפה החוצה. מגש המחסנים בצבע אפור, זה לא נותן לי כל כך שינוי כמו שיש בקדחים שהוא בצבע כתום או משהו כזה שיותר בוהק, לא נותן לי כל כך שינוי, אבל עדיין לפחות זה אפור ולא שחור שנראה לנו אחד. עדק, עדק ישר, עדק מאוד נוח, עדק אומגה, כאשר... יש לו פה את הפיצ'ר שלקחו גם כן מאקדחים אחרים, הפיצ'ר הזה אומר לחיצה כאן, קלה, ביציאה, בצד של ההדק, לא יפעיל את האקדח כי הרגלית, הרגלית הזאת תעצור אותו, הוסיפו פה מה שאני קורא לזה מקדם בטיחות, אין נצרה לאקדח, אם אתם מחפשים עם אקדח עם נצרה בלבד, אז זה לא האקדח שלכם, אבל בהחלט הדבר הזה עוזר לנו. כשאני אכניס את האצבע מלא, למעשה המקדם בטיחות עולה למעלה, והרגלית הזאת... לא חוסמת לי את ההדק, מתבצע לחיצה. הדק ישר, קצב אש מהיר, חידוש הקשר פה גם כן מאוד מהיר, זה אומר חידוש קשר מהיר, זאת אומרת קצב אש יותר מהיר, ואם אנחנו עושים את החידוש קשר נכון, אז אני גם כן למעשה עושה פגיעות הרבה יותר טובות, המקבץ הרבה יותר צפוף, כי אני לא מייצר פה כל מיני סטיות. שוקל 600 גרם, המשקל הזה 600 גרם מלווה אותנו בהמון אקדחים דומים מתחרים, כנראה זה משקל פופולרי, זה משקל שהבן אדם מוכן לשאת איתו, אז 600 גרם. שוב, המשקל שאני שוקל אותו ככה הוא משקל נטו של האקדח. אני אוסיף עכשיו את המחסנית הזאת, 13 כדורים, בואו נראה כמה הוא ייתן לנו עם מחסנית של 13 ריקה. אז אמרנו מקודם הוא היה 600, עכשיו הוא שוקל 660 גרם. 13 כדורים, הוא יכול לקחת מחסנית של 15 כדורים, הוא יכול לקבל גם מחסנית של 17 כדורים בעתיד. כל כדור FMG רגיל שוקל 12 גרם, יודע לאכול גם כדורי הולו פוינט, אז יש לנו פה אקדח, 13 כדורים, זה בהחלט מספיק, זה כוח מספיק כדי להתמודד מול אירועים של פח"א או אירועים פלילים שאתם חייבים להגן על עצמכם כמובן. קטן, נוח לנסיעה, קל להסלקה, אקדח ישראלי. פה מהבית שלנו, בהחלט מומלץ. האקדח הזה נמצא אצלנו כאן, במטווח שי לוי, בקרני שומרון. אתם מוזמנים לבוא, לנסות אותו על היד, לנסות אותו עליכם. כמובן, אם אתם במעמד קנייה, מתלבטים בין שניים-שלושה אקדחים, אין שום בעיה, אני גם נותן לכם לנסות אותם בירי, ואז אתם מחליטים. אני בהחלט ממליץ על האקדח. תודה רבה לכם, שי לוי, ממטווח שי לוי, בקרני שומרון.